כן, אנחנו בסדרה השלישית של פסוקי השירה. כן, הסדרה הראשונה שהייתה עליית כהן מדברת על הנהגת המשפט, ואילו הפסקה השנייה עליית לוי, לפי מה שלמדנו, עסוקה בהנהגת הייחוד, דיינו הסגולה הישראלית. והפסקה השלישית, זו של העליית שלישי, ירכיבהו על במותי ארץ וכולי, היא עוסקת בתולדה ההרסנית של הסגולה. כלומר, זה שעם ישראל הוא עם סגולה, זה נפלא, זה טוב, זה אדיר. זה תעודת ביטוח, שההיסטוריה תצליח וכל מיני דברים טובים. מצד שני, זה גורם לשעננות, וזה מביא את עם ישראל להרשות לעצמו לעשות חטאים איומים, יותר בקלות משאר האומות, כי יש איזה ביטחון פנימי שמה שלא יהיה, יהיה בסדר. זה ההרגשה הפנימית. והתוצאה היא הנאמר כאן בפסוק תדבב. כן, וישמע נישורון ויבעת. שמנת, עבית, כסית. ויתוש אלוה עשהו, וינבל צור ישועתו. יקניאוהו בזרים, בתועבות יכעיסוהו. מה זה זרים? מה זה זרים? יקניאוהו בזרים. מי זה זרים? עבודה זרה, כן? אלוהים זרים, כן? בתועבות יכעיסוהו. כלומר שיש גם דברים רבים שנאמר עליהם בתורה שהם תועבה, והם קשורים אגב הרבה פעמים להנהגה של עובדי עבודה זרה. אצל עובדי עבודה זרה מצאנו גם תועבות בגילוי עריות וכדומה, וגם תועבות וגם עבודה זרה סתם, כן? אז יקניאוהו בזרים, אם אלה בתועבות יכעיסוהו. מדוע אגב? למה? מה הקשר בין עבודה זרה לתועבה? שבעבודה זרה, כיוון שיש ריבוי אלים, יש ריבוי אידיאלים, ריבוי ערכים, ממילא אין לאדם כיוון. כיוון שאין לו כיוון, גם בסופו של דבר הוא אין לו משמעות. אין לו משמעות, אז הוא גם לא יודע לאן לכוון את היצרים שלו, ואז הוא מכוון אותם לכל מיני מטרות שאינן מביאות לנצחיות. ואז ממילא בתועבות יכעיסוהו. למשל, כאן רש"י מביא משכב זכור, שהמשכב זכור הוא לא מכוון אל הנצח, לא מוליד. יזבחו לשדים, לא אלוה. כלומר, אם נופים לתועבה, אז גם מגיעים לשדים. כלומר, לפחות בעבודה זרה אדם פונה אל אלוהות. בשדים זה אפילו פחות מזה. יזבחו לשדים, לא אלוה. כן, כלומר, זה תיאור של ההידרדרות. אלוהים לא ידעו. חדשים, מקרוב באו. לא שערום אבותיכם. מה זה שערום? מה? שער, אז לא שערום. כתוב כאן לא שערום. מה זה לסער? אז רש"י מביא משון יראה. כן? ששערות האדם עומדות מפני היראה. ידוע, כשאדם מתיירא, פתאום יש לו, נסתמרו שערותיו. אבל יש גם משמעות יותר עמוקה. הרי שערים זה גם שדים, נכון? כי שערים על ידי ש... נכון? שערים זה כינוי של השדים. ידוע, כן, בתנ"ך, תסתכלו, כל מקום שכתוב שערים, תראו שזה שדים. אז מה זה לא שערום? הם שדים כל כך חדשים, שאפילו אבותיכם לא שערום, לא החשיבו אותם לשדים. בסדר? כלומר, זה פוסט-אלילות. יש אלילות, יש פוסט-אלילות. אז אפילו, כלומר, מחפשים עוד משהו, אלילות כבר לא מעניין, אז יש פוסט-אלילות. כן. רבנו, הנושא הבוער של הדרת נשים המציף את הכותרות בשבועות האחרונים, מוצא אותנו נבוכים, ולא ברור איך צריך להתייחס אליו. גם בציבור האמוני נשמעות דעות שונות ומשונות. אנו מחזיקים שדעת רבנו היא האמת, ועל פי האישק דבר. הרב יפנה אותי לשיעור הרלוונטי אם הוא כבר התבטא בפומי בנושא. אני יודע שאין זה מנושא השיעור, אך תורה היא ונבוכים מאוד אנחנו. תודה רבה על ההבנה. זה כן הנושא של השיעור, כי הנושא של השיעור זה שעוסקים בנושאים שאף אחד לא עסק בהם עד עכשיו, נכון?
אז לא שערו מאבותיכם, מסכים בזה. מישהו שאל אותי אתמול, זוג חילוני, שאלו אותי, מה דעתך על מה שקורה בבית שמש? אמרתי, אני לא מוכן לדון על שום דבר שהתקשורת דנה בו. כלומר, יש החלטה אסטרטגית של התקשורת, שזה הנושא שידברו עליו בשבועות הקרובים. נחכה שזה יעבור, אז נדבר. הרי זה פשוט, זה שטויות, על מה מדברים, כן? הרי שני הצדדים חסרי הבנה, חסרי דרך ארץ, חסרי הכל, משני הצדדים, אז למה להיכנס לבוץ הזה? טוב, מה? אגב, למזלם של הצדדים, הייתה יריקה בילדה בבית שמש. למה זה מזלם? כי עכשיו כולם מתעסקים בזה, במקום להתעסק בנושא. שזה, לא, ודאי שזה חמור, אבל זה בדיוק העניין. אלה מצאו, הנה, החרדים ירקו על ילדה, כל העולם גם. כמובן שזה הזדמנות נפלאה גם לציבור החרדי. סוף סוף יש להם את מה לגנות. כי הרי ודאי שגם הם מגנים את זה. אז יצאנו מהנושא. זהו, נפלא. כן, מה אתה אומר? מה שמקרוב באו? מקרוב באו, פירוש הדבר שהגיעו מזמן קרוב. זה חדש. מקרוב באו, זה חדש. מה? תסביר את השאלה שלך. למה אתה לציין את מרחוק באו, מקרוב באו? מה זה משנה אם מקרוב באו או מרחוק באו? זה משנה מסיבה פשוטה. אלים ותיקים, עתיקים, אפשר עוד להבין מדוע האדם סומך עליהם. יש איזה מסורת, כן? זה רציני. אבל אתה יודע משהו חדש. כן? כלומר, אולי תפנה לעבודת השם, זה הכוונה. כן. צור ילדך תשי ותשכח אל מחולליך. זאת אומרת ש... אז אפשר להבין את זה בשני אופנים. הצור שילד אותך תשי, אתה שוכח, כן? משות לנשות. מה? צור זה הקדוש ברוך הוא. כן, אבל משון מקור. כן, כן, צור, משון צור מחצב. צור ילדך, תשי. הצור שילד אותך, אתה שוכח אותו, תנשא אותו. זה מתאים להמשך של הפסוק. ותשכח אל מחולליך. אז זאת אומרת, יש מה שנקרא תקבולת, אז זה ודאי הפרשנות הפשוטה. אפשר גם להבין מלשון אתה מתיש אותו. צור ילדך, הצור שילד אותך, אתה מתיש אותו. איך אתה מתיש אותו? על ידי זה שאתה שוכח אותו, אתה מונע את שפעו מלבוא לעולם. אז זה כבר פגיעה כלפי מעלה, זה יותר חמור. ואפשר גם להבין את זה בפירוש שלישי, עמוק יותר. הצור ילד אותך, תשכוח. הוא ילד אותך, תשי. כלומר, תשי, הכוונה, תשוש. אתה יצור שמלכתחילה יש לו חולשה. מהי החולשה המולדת באדם? השכחה. כלומר, האדם הוא יצור שוכח. הדבר הזה יש לו משמעות חמורה מאוד, אבל מצד שני יפה מאוד. זה אומר שכשהקדוש ברוך הוא נתן את התורה לישראל, הוא נתן תורה לבני אדם בכלל, הוא התכוון לתת תורה על דעת זה שהיא תשתכח. הרי אנחנו עם הזמן שוכחים, נכון? שוכחים את האמת, יש לנו כל מיני ספקות, יש דברים ששכחנו לגמרי. אז איך הקדוש ברוך הוא נתן תורה ליצור שכחן? הבנת את השאלה שלי? כן. התשובה היא שהקדוש ברוך הוא רוצה שהתורה שלו גם תשתכח. זה חלק מכוונת המחוקק, שיהיו דברים שישתכחו ודברים שיתחדשו וכדומה. אבל זה צריך לעשות באופן של אונס. זאת אומרת שאדם לא כיוון לזה. שהוא ישכח, ומתוך כך יש התפתחות של התורה. הרי יש משנה במסכת אבות. כל השוכח דבר אחד ממשנתו, נכון? מעלה עליו הכתוב, כאילו הוא מתחייב בנפשו, שנאמר, רק ישמר לך, ושמור את נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך. אז יוצא, שואל המשנה בעצמה שואלת, יכול אפילו תקפה עליו משנתו?
כלומר, הוא למד כל כך הרבה, יכולת הקיבולת שלו היא קטנה יותר, מה אפשר לעשות? הוא לא מסוגל להעמיק בזה, הוא לא מסוגל לזכור את הכל. תלמוד לומר, אופן יסור מדבביך כל הימים, האינו מתחייב בנפשו, עד שישב ויסירם מליבו. הדבר הזה, מה הוא אומר? שאם אני לא ישבתי כדי להסיר את הדברים מליבי, אלא הם נשתקחו מעצמם, זה לא בכלל האיסור שהתורה עשרה. אם כן, זה בכלל. כשאדם רוצה לשכוח, אף פעם הוא מצליח לשכוח. שכה בא בסחדת, זה בדוק. האינו מתחייב בנפשו, עד שישב ויסירם מליבו. יש פעולה אקטיבית. יוצא שאם לא עשיתי פעולה אקטיבית כדי לשכוח. איזה פעולה כזאת אפשר לעשות? אני לא יודע. יש אומרים שזה פשוט לאכול זיתים. אבל כל זמן שלא עשיתי פעולה אקטיבית כדי לשכוח, אני לא בכלל האיסור. מה זה אומר? שאם כשאני לא עושה פעולה אקטיבית זה לא בכלל האיסור, אז בכלל מה זה כן? אם זה לא בכלל האיסור, אז בכלל מה זה כן? בכלל ההשגחה. שבצור ילדך תשי, יפה. שהקדוש ברוך הוא מעוניין שדברים ישתקחו. הרב שלום, אבל חשוב לי לדעת מבחינה הלכתית על השנאת דתיים הזאת. ודרך אגב לא קיבלתי תשובה על האימייל ששלחתי. זה נכון, לא ששכחתי אותך, אבל תדע כמה מיילים אני צריך לענות. תדע איך הטבעת מיילים, פשוט זה בושה וחרפה לראות טבע כל כך מלאה. אז אני אשתדל בלי נדר, אל תדאג. עכשיו לגבי שנאת דתיים, זה באמת לא יפה לסנוע. לא שדתיים ישנאו חילונים, ולא שחילונים ישנאו דתיים. זה באמת, זה ממש לא בסדר. אני איתך. טוב, דווקא היום, כל מה שחדש זה יותר טוב. זה מודרני. ואילו בשירת האזינו דווקא הישן קדוש יותר, ויש לג לחדש. איך שירה כזו יכולה להיות רלוונטית להלך הרוח העכשווי? זה בדיוק מה שהשירה אומרת. שישראל, כשהם חוטאים, הם פונים אל החדש ולא אל הישן. זה בדיוק הטענה. טוב. טוב, אם כן, הדברים האלה יחסית פשוטים וברורים. כן. במילה תשי, מה זה יוד הקטנה? יוד קטנה בתשי? אצלי אין. בעל התורים כותב שיש יוד קטנה? יוד קטנה, כן. יוד קטנה. מה הוא מסביר שם? אין לי בעל התורים פה. מה הוא אומר? יוד קטנה נתן לך יוד דברים וניסית אותו ביוד ניסיונות, ולכך יוד דגדל מנה גדולה לומר לך זכור לאברהם שניסיתו בעשרה ניסיונות. יפה, הנה. שמעת את הדרשה? יש בעל התורים. קראת? יש לך בעל התורים? כן או לא? בסדר. אוקיי. אז יש פירוש. יש בכלל בתורה שלושה סוגי אותיות. יש אותיות גדולות, יש אותיות בינוניות, אותיות קטנות. כמעט כל התורה כולה זה האותיות הבינוניות, נכון? אבל לפעמים יש אות קטנה, ולפעמים יש אות גדולה, נכון? אז לפי חכמי הקבלה, המשמעות היא שהאותיות הגדולות באות מהערה עליונה. הערה עליונה מאוד, שמופיעה לפעמים בתורה, שנקראת כתר חוכמה ובינה. שלוש ראשונות בין הספירות. ואילו האות הקטנה היא מכוונת כנגד מידת המלכות, שהיא המקבל. יש בתורה דברים שמצד המקבל. תדע. טוב. טוב, צור ילדך תשיב, ואת תשכח אין מכל לך. אז אם כן, ראינו כאן, רגע, זהו. כן, ראינו כאן, אם כן, את העלייה של שלישי. עכשיו, שלושת העליות הראשונות הם המבוא, שלושת העליות האחרונות, רביעי, חמישי ושישי, הן המסקנה. בסדר? העלייה של רביעי, שמתחילה בפסוק י"ט, היא התולדה של מה שקורה בעלייה של שלישי. כן? שלישי מוליד את רביעי. מה זאת אומרת? מה זה חמישי את שני? אני לא יודע עדיין. אני יודע ששלישי מוליד את רביעי. מה זה אומר? כיוון שעם ישראל מתנהג שלא כראוי, אז יש לנו כלל, נכון? מה הכלל? יש עונש. יש עונש, מה? יש דין, יש מידת הדין. יש הרבה צרות. לא, זה מה שכתוב כאן בפסוק י"ט ואילך. מפסוק י"ט עד פסוק כ"ט.
וירא השם וינעץ מכעס בניו ובנותיו ויאמר אסתירה פני מהם אראה מה אחריתם כי דור תהפוכות המה בנים לא אמון בם. זה, הפסוק הזה הוא קשה ביותר. אסתר פנים, אנחנו יודעים לאן זה מביא, חורבן הבית, חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, חורבן בר כוכבה, המסעי הצלב, האינקוויזיציה, השואה. כלומר, הביטוי אסתירה פני מהם כולל בתוכו דברים קשים ביותר. אסתר הפנים. אבל יש משהו שהוא יותר קשה מכל מה שאמרתי. עצם העובדה שהפנים מוסתרות. כלומר, הגלות מהבורא היא הצרה היותר גדולה. ובעקבותיה באות כל מיני צרות נוספות. של רדיפת הגויים וכדומה. אבל זה מתחיל קודם כל מעצם הסתר הפנים. מה זה? למה זה לא כתוב לשון עתיד? למה זה כתוב לשון עבר? כן, וירא השם וינעץ. כתוב יראה השם וינעץ, אתה צריך לומר. יאמר אסתירה פני מהם, נכון? למה לשון עבר ולא לשון עתיד? הבנתי את השאלה שלך קצת, נכון? תשובה. דרכה של השירה לדלג מעל הזמנים. המשורר מדבר על מאורעות עתידים כאילו שהם כבר התרחשו. זה דרכה של שירה. ויום הלשון עבר, אסתירה זה לשון עתיד. זאת אומרת, אם הוא מדלג, שיהיה עקבי. לא. ויאמר, אני רוצה להסתיר את פניי מהם. אסתירה זה לשון עתיד. אסתירה לשון עתיד במובן של כוונה. כשהכתוב רוצה להסביר שמישהו מתכוון לעשות משהו, זה לשון עתיד. בסדר? טוב. ויאמר אסתירה. זה בסדר גמור. זה עברית תקנית לחלוטין. בשירה. לא, גם בעברית סתם. כן? כלומר, פלוני אמר, אלך למקום פלוני. בסדר? יש דבר כזה? טוב. ויאמר אסתירה פני מהם, יראה מה אחר איתם. כי דור תהפוכות המה. דור תהפוכות זה לא נחמד. כן? אבל מה זה בנים לא אמון בם? יש דיון בגמרא במסכת קידושין לגבי הכינוי בנים שיש לעם ישראל. הרי כתוב בספר דברים למעלה, בנים אתם לשם אלוהיכם. ביטוי יפה, נחמד. ורבי יהודה אומר, מתי נקראים בנים? כשעושים מעשה בנים. אבל כשאינם עושים מעשה בנים, אינם נקראים בנים. רבי מאיר אומר, בין כך ובין כך נקראים בנים. ואז הוא מביא שם כל מיני ביטויים, כגון בנים משחיתים, בנים בנים שובבים, יש כל מיני ביטויים כאלה בתנך, שבהם אנחנו לא מקבלים שבח גדול, ואף על פי כן נקראים בנים, ובסוף כתוב גם בנים לא אמון בם, הוא מביא את הפסוק הזה. כלומר שאפילו כשעם ישראל אין לו אמונה כלל, הוא עדיין בנים, שנקרא בין כך ובין כך נקראים בנים. הלכה כרבי יהודה או כרבי מאיר? אתם אומרים כרבי מאיר, על סמך מה? קודם כל מביא פסוקים, רבי מאיר מביא פסוקים, שמוכיחים את דבריו, נכון? שתיים, הגמרא דנה בדברי רבי מאיר בהרחבה. סימן שהלכה כמותו. למרות שיש לנו כלל שכשיש מחלוקת בין רבי מאיר לרבי יהודה, הלכה כרבי יהודה. במקרה הזה, אנחנו רואים שזה לא נכון, שהרי הגמרא בעצמה ממשיכה לדון בדברי רבי מאיר. ולא עוד, אלא שכך נפסק על ידי הרשב"א, רבנו שלמה בן אברהם אבן אדרת, מגדולי הראשונים. הוא בשאלות ותשובות שלו נשאל, האם מומר מטמא באוהל? והאם מותר להלוות לו, האם מומר מטמא באוהל? עכשיו, השואלים, שהיו תלמידי חכמים, לא סתם שאלו את זה, כי הרי יש לנו קודם כל כלל. גוי מת, לא מטמא באוהל, מטמא במגע, אבל לא מטמא באוהל. נכון?
אבל יהודי מטמא באוהל. אז השאלה האם מומר מטמא באוהל או לא, זה השאלה האם הוא עדיין יהודי או לא. נכון? אם ירד דתו, האם הוא עדיין יהודי או לא. והשואלים ביססו את השאלה שלהם על זה שמצאנו לגבי מומר שני דינים, שלכאורה מורים על כך שהוא כבר לא יהודי, שהרי יינו יין נסך, אם הוא נוגע ביין אסור לשלוט את היין הזה, שתיים, מותר ללוות לו בריבית, הרי כתוב שאהבה בריבית אסור עם יהודי, נכון? עם גוי מותר, עם יהודי אסור, והנה פתאום מותר ללוות למומר בריבית, אז אולי הוא כבר לא יהודי. השיב הרשב"א שזה שיינו יין נסך זה כנס שכנסו אותו חכמים, וזה שמותר להלוות לו בריבית, כי בריבית כתוב שאסור להלוות בריבית לאחיך, והוא לא מתנהג כאחיך, את האחווה הוא הפר. אבל התומעה, תומעת אוהל, היא פונקציה של היותנו בנים לשם, ועל עם ישראל נאמר בן כך ובן כך נקראים בנים, ולכן אף על פי שמותר להלוות לו בריבית עדיין הוא מטמא באוהל. בסדר? וזה שתי תשובות של הרשב"א, שתיהן מצונזרות בהוצאות הישנות ואחר כך הוחזרו. כן. הרב, זה תקף בכל תקופה? לדוגמה עכשיו בחנוכה, אם מתייבנים, מה... אתה שואל האם התורה היא תקפה תמיד. לא, אבל שואל... לגבי ההלכה הזאת... אתה שואל אם התורה היא עדיין, היא תמיד תקפה. זאת אומרת, כשהתורה אומרת צריך לשמור שבת, האם היא מתכוונת בכל דור? או רק בדורות מסוימים צריך לשמור שבת. לגבי היחס למומר. אז אתה שואל האם הוא מטמא באוהל תמיד או לא. נכון? כלומר, התורה אמרה שמומר מטמא באוהל. אתה שואל האם ההלכה הזאת היא תמיד נכונה. כלומר, אתה שואל האם התורה משתנה או לא. בסדר? האם ההלכה משתנה או לא. מה היהדות אומרת לגבי ההלכות? ההלכה משתנה. שההלכה לא משתנה. כן. חוץ מאשר בדור שלנו, שמאז שהייתי ילד ועד היום, ראיתי שהיהדות התפתחה מאוד, והתחדשו עשרות הלכות שלא הכרתי. למשל, הפרדה באוטובוסים, כל מיני דברים שלא הכרתי. אז מי אמר שהיהדות היא דת קפואה? היא מאוד הולכת ומתפתחת. כל הזמן יש הלכות חדשות. כן. למה כתוב דור בלשון יחיד והמה? כנראה זה... אני פשוט לא מבין את הבעיה שלך. דור תהפוכות המה, הם, על כל היחידים האלה, הם דור. נכון? האם הפסוק לא שייך לדור אחד? הפסוק שייך לדור אחד. כל האסונות שהיו בהיסטוריה שלנו. כלומר, האם הכתוב מתייחס לדור מסוים או לכל מיני דורות? קודם כל, המילה דור יכולה להיות מילה קיבוצית. זה נכון. אבל אתה צודק שמדובר בדור מסוים. כלומר, חכמים בספרי הבינו כל הפסוקים האלה כי מתייחסים במיוחד לעקבתת המשיכה. דיינו לדור שלנו. כן. כן. איך יכול להיות גלות מהשם? הרי כתוב גל עיניי והביטה נפלאות. השאלה הזאת היא כל כך חזקה שאין לי תשובה עליה. שלום הרב, דתיים וחילונים מסכימים וקובלים על אי הנוחות שבתחיסת גברים ונשים במקום מצומצם למשך זמן. יש פתרון? כן, תוסיף אוטובוסים, אז יהיה פחות דחיסות באוטובוסים. טוב, יש הרבה היפוכי זמנים בהאזינו, כגון בהנחל עליון גויים בהפרידו בני אדם, יצב גבולות עמים מסור בני ישראל, יצב עתיד, במשמעות הציב עבר. נכון, הנה, זה עוד דוגמה. טוב, אז בואו נתקדם קצת. אז זאת אומרת, בנים לא אמון בם, בתוך התוכחה יש כאן זכר לסגולת ישראל. עכשיו, למה? זה אומר הרב קוק באגרות ראייה, שגדול האפיקורסים בישראל הוא מאמין יותר מגדול המאמינים באומות העולם. אני מבין למה. הרב קוק באגרות. כן, שגדול האפיקורסים בישראל הוא מאמין יותר מגדול המאמינים באומות העולם. וזאת למה? משום שגדול המאמינים באומות העולם הוא בסופו של דבר עובד עבודה זרה. בסופו של דבר. בגלל שהציור שיש לו של האלוהות איננו ציור הבא מן ההתגלות, אלא הוא ציור הלקוח מן העולם. אז בסופו של דבר הוא מעליל איזשהו מושג שהוא קיבל מן העולם. מה שאין כן בישראל, גם הכפירה היא כפירה בשריד ההתגלות שבישראל,
יוצא שגם כשהוא כופר, הוא כופר, הוא לא כופר מתוך הנחה שאין עם מי לדבר, אלא שהוא הפסיק לדבר. משהו כזה. כן, כמו שפעם היה איזה סרט נקרא שנות הסנדוויץ' או משהו כזה. על איזה ילד אחרי השואה שההורים שלו נהרגו, ואז אוסף אותו איזה יהודי זקן, סוחר עתיקות. במהלך הסרט הוא שואל אותו, הילד שואל לו, תגיד, אתה מאמין שיש אלוהים? אז הזקן אומר לו, השתגעת אחרי מה שהוא עשה לנו? טוב, לרב שלום, הראה מה אחר איתם, סיבה ותוצאה. האם הסתירה פניי מהם, הרי ידוע מה יקרה, או שישנו סיכוי לשינוי בבנים? תודה. אתה שואל, מה זה הראה מה אחר איתם? כאילו שהקדוש ברוך הוא יש לו ספק. כן, הראה מה... מה? לא, הראה מה שיקרה, כן? כלומר, זה לא שאלה, אבל זה כאילו תיאור של ספק. אסתירה פניי מהם, מתוך שאני אסתיר פניי מהם, אני כבר אראה מה יהיה איתם, מה יהיה מאחר איתם. כאילו שהקדוש ברוך הוא לא יודע מה שיהיה אחר איתם. נכון? זו השאלה, שאלה טובה. מה התשובה? אתם רוצים את התשובה הסטנדרטית, או זו של הרלב"ג? גם וגם. גם וגם. התשובה הסטנדרטית, שזה שייך לשאלת הידיעה והבחירה, ולשאלת הידיעה והבחירה ניתנו תשובות רבות, במיוחד תשובתו של הרמב״ם, שהידיעה האלוהית היא עצמות הבורא, וכשם שאי אפשר להשיג את עצמות הבורא, כך אי אפשר להשיג את עצמות ידיעת, אי אפשר להשיג את ידיעתו, ולכן השאלה איננה שאלה, וזה רק מנוסח באופן כזה עבורנו וכו'. כן? עד כאן דברי הרמב״ם. רוצים תשובת הרלב"ג גם? הרלב"ג אומר, אבל זה אולי, לא יודע, זה יכול לזעזע אתכם, מה? זה הרמב"ם, מה שאמרתי עד עכשיו. השאלה היא להביא דברי הרלב"ג. הדברי הרלב"ג הם קצת מזעזעים, אז אני לא יודע, אני חושש ליציבותכם הרוחנית, אז אני לא אגיד. טוב, בכל זאת להגיד? אתם רציתם. הרלב"ג אומר שהקדוש ברוך הוא באמת לא יודע. מה שאתה שומע? הרלב"ג אומר שהקדוש ברוך הוא באמת... הרלב"ג אומר שהקדוש ברוך הוא לא יודע מה יהיה. הוא יודע כל מה שיהיה שתלוי בשרשרת הכרחית של סיבה ומסובב, אבל דברים התלויים בבחירת האדם, הקדוש ברוך הוא בהגדרה לא יכול לדעת. זה גם מישהו אומר את זה כדי שמישים בעצם לא יסתכלו ויחשבו שהאל יבחר חופשית באמת. נגיד ככה, הרלב"ג הוא אחד שלקח מאוד ברצינות את מושג הבחירה החופשית. מאוד חשוב לו. זה הכל. זו התפיסה של היוונים, כן? אני לא יודע אם זו התפיסה של היוונים, זו התפיסה של הרלב"ג. כן. כן. ויאמר אסתירה פניי מהם, ויאמר אחר איתם, יוצא לכאורה שהקדוש ברוך הוא לא עושה כלום. אגב, הוא מביא את זה גם עוד פסוקים. רש למד בית גימל, אתה יכול לשאול אותו, לא אותי. אותי לא אותו שר. הרלב"ג מביא עוד פסוקים כאלה, למשל, ארדנה והראה הכצעקתה הבאה אליי עשו קלה ואם לא ידע. דברים כאלה, מה אתה אומר? סליחה. מה נוסח? ויאמר אסתירה פניי מהם, יראה מאחר איתם. ברוך הוא לא עושה כלום, רק מסתיר פנים. זאת אומרת, זה כמו אחד שלו, רק מסתיר השגחה כלום, שום דבר אחר. נכון, נכון. לא, זאת אומרת, אין פה פעולה לכאורה, זה לא עונש. נכון. או שעצם ההסתרה היא העונש. לא, לא. ההסתרה היא ההפקרה. ברגע שהשם מסתיר פניו, אנחנו נתונים לכוחות ההפקר. להפקר אין כללים. יכול להיות כך. ולכן יבוא, יראה מה אחר איתה. נכון, נכון. מתוך שאין כללים, אז אפשר לדעת מה יהיה. נכון, נכון. נכון. אבל אדם שנמצא בהפקר, יכול להיות גם שיתמזל מזלו. ובדיוק יזכה בפייס. אז אולי זה דווקא טוב ההפקר. לא. כי לזכות בפייס... על ידי שלא אכפת לקדוש ברוך הוא ממך, זה נורא. מובן? לעומת זה, אדם שחוטף פליק מהקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא אכפת לו ממנו, זה טוב. בסדר? איך אומרות נשים מוכות? תקה אותי, לפחות תתייחס אליי. כן? עכשיו, זה לא שזה נטול כל היגיון. יש מאחורי זה משהו.
שהמוכנות לקבל מכות היא באה לפעמים בגלל בקשת ההתייחסות. כן, אז זה לא שזה לא צריך טיפול, אבל צריך להבין מאיפה זה מתחיל. טוב. עכשיו פסוק כף א' הוא מאוד מעניין. כל הפסוקים מעניינים כמובן. טוב. הם כנעוני בלואל. כי עשוני באבליהם. ואני אקניהם בלועם מגוי נבע לך איסם. לפני כן ראינו בפסוק ט"ז, היה כתוב יקניאוהו בזרים, נכון? יקניאוהו בזרים. ואילו כאן כתוב הם כנעוני בלואל. מה זה לואל? לא כוח. מה זה? מה זה כן? מה? מה זה לא, מה זה לא אל? באופן חיובי אני רוצה, לא הגדרה מה זה לא, אני רוצה לדעת מה זה כן, מה זה כן לא אל? האתאיזם. יפה. כלומר, יש אלילים, אלילים הם אמנם לא אלים, אבל לא מקובל בתנ"ך לקרוא להם לא אל. נכון? בתנ"ך קוראים להם אלילים, שזה לשון גנאי. אתה מגנה את האלוהים האחרים. אבל כאן, לא אל, זאת אומרת שיש תור שאומר שאין אלוהים, אבל זה לא לגמרי כך. בגלל שאתאיזם זאת עמדה פילוסופית שאומרת אני מחליט שאין אלוהים. זה לא המשמעות הרגילה של האתאיזם. האתאיזם הקיומי הוא משהו אחר לגמרי. שהנושא האלוהי הוא לא רלוונטי. כלומר, אתה שואל את האדם, מה אתה אומר על מה שאלוהים חושב? מה אכפת לי? זה לא משנה אצלי כלום. אז זה מה שנקרא כנעוני בלואל, האי-רלוונטיות של האלוהות. וזה, עבור הקדוש ברוך הוא, זה פגיעה גדולה, כי הרי מה, זהו, בראתי את העולם, וזהו, עזבו אותי, לא אכפת לאף אחד ממני. כנעוני בלואל. כי עשוני באבליהם, חברה שאצלה הנושא האלוהי הוא לא רלוונטי, היא שוקעת בהבלים. מה אתה אומר? אפשר לשאול שאלה, אז בעצם אתה איסף מה שהרב אומר, כמו שהבנתי שזה לא מתייחס לקיום, אלא רק לרלוונטיות שלהם. בדיוק. האתאיזם המצוי. יש אתאיזם פילוסופי שרק יש יחידי סגולה שבבניון עולם מדברים. האתאיזם המצוי זה חוויה קיומית. אז מה שאומר, אין כינוי בלואל, כי עשוני באבליהם. כלומר, חברה שאין לה התייחסות אל הנושא האלוהי, היא נופלת בהגדרה בהבלים. ואני, אקניהם, עמד גבה, בלועם. מה זה לועם? זה עם שהוא לא עם, שההגדרה שלו ביחס למילוי החללים הריקים בזהות שלך. כלומר, אתה ריק מזהות, במקום שאותרת ריק, מישהו אחר נכנס כדי למלא את הריק. זה יכול להיות מקום גיאוגרפי, זה יכול להיות מקום מנטלי. יש לועם שבא. בגוי נבה הלך עיסם. מה הנבלה? שהוא טוען שהוא אתה. כן? כלומר, יש אויב שבא מרחוק ואומר, אני רוצה לכבוש את הארץ שלך. אמנם אני מכיר בזה שהיא שלך, אבל אני היום יותר חזק, אני גוזל את זה ממך. זה בסדר. כלומר, זה, אמנם לא, זה לא בסדר, אבל זה, הכללים ברורים. הגוי האחר משתמש בכוחו כדי לגזול את ארצך, למשל. או להגלות אותך, וכדומה. אבל כאן זה גוי שטוען שהוא אתה, כיוון שאתה נתת לו מקום מכוח לא עם, אז הוא גוי נבל. בסדר? זה התולדה. זאת אומרת, יש כנראה מנגנון שמציל את עם ישראל משכחת עצמו, על ידי שכל פעם שהוא מפנה את מקומו, מישהו אחר בא למלא אותו. הוא לא רוצה להיות העם, אז יש לא עם שבא למלא. הוא לא רוצה אל, אז יש מישהו אחר שבא למלא. כן, מה אתה אומר? אני יכול להסביר מה זה קנאה ומה זה כעס, ולמה קנאה תבוא על בלואל ובלועם, והכעס יבוא על הגוי. אתה שואל מה זה קנאה ומה זה כעס? כן. קנאה זה מלשון, תחרות, כן? כלומר, הם קנאוני בלואל. זאת אומרת, רציתי להיות האל שלהם, והם קנאוני לקחו מישהו אחר. כן? זה נקרא לקנא. כמו בעל שמקנה בסוטה. בסדר? ואז התגובה של הקדוש, ואני אקניהם בלועם, ואני אקח עם אחר במקומם. נכון, בדיוק. עשה כאלה לא. יהיה לא עם שיתפוס את המקום.
אז הם, זה יעורר אותם, הם ירצו להיות עצמם, בגלל העם הלא עם. וכעס הוא התוצאה. אז שאלת אותי מה זה קנאה, שאלת אותי מה זה כעס. נתתי לך הגדרה לקנאה. בסדר. אתה רוצה הגדרה לכעס? בהחלט. כעס זה כוונת צער. בעברית מקראית, כעס זה צער. בסדר? טוב. התפקיד לא עם בהיסטוריה כל פעם מישהו אחר. כן, כן, כן. כל פעם זה מישהו אחר, לא עם. מישהו שמתחרה בזהות ישראל. מה אתה אומר? אחרון זה פלסטינאי. כן, כן. כלומר, הזהות כביכול הפלסטינאי היא הגלגול האחרון של הלא עם. זה גלגול די מוצלח דווקא. כן. לכן גם מובן מדוע הם אינם מסוגלים לרצות מדינה. כי אין להם קיום. כלומר, כדי לרצות מדינה אתה צריך להיות מישהו. אם אתה לא מישהו, אתה לא רוצה מדינה. כן. כן, מה אתה אומר? איזה דוגמאות יש לפני הפלסטינאים לרצון להיות ישראל במקום ישראל? תחשוב, תחשוב. הנצרות. הנה, מצאת אחת, כן. מה עוד? היוונים. מה? היוונים או אנשים? היוונים במילה מסוימת, כן. אולי על האסלאם, תחשוב קצת. כן. עוד מישהו? פרעה. נכון? יש כמה דוגמאות. כן, השומרונים, מה אתה אומר? כן. יש בעיה באמירה שהקדוש ברוך הוא לא יודע מה יהיה בבחירה החופשית של האדם. כי היא מעין האנשה של ידיעת האל. לכן לדעתי הרמב״ם אמר את דבריו בשל כך. כלומר, אתה אומר, בגלל זה הרמב״ם לא קיבל את דברי הרלב״ג שהיה אחריו. נכון. זאת אומרת שדברי הרלב״ג זכו לכיתונות של התנגדויות חריפות מצד גדולי ישראל. אבל בכל זאת, גם אחרי הרלב"ג, קם רבי אליעזר אשכנזי בספר מעשי השם, וגם הוא כתב את אותו הדבר. כמובן, זכה גם כן לכיתונות של רותחים על ידי המהר"ל מפראג, שממש ירה עליו בכל הכיוונים האפשריים, בספר דרך חיים, למרות שבהוצאת ספרים חרדית לילדים, שם מדברים על רבי אליעזר אשכנזי כחבר טוב של המהר"ל מפראג. זה לא נקרא שכתוב של ההיסטוריה. וייתכן גם שכך הבין את תורת הארי רבי אברהם מררה בספר שער השמיים. האם יש אפשרות ליישב את עניין רמב״ם רלב"ג על ידי שיטת המהר"ל, עניין השגחה כללית ופרטית, או האם יש לדחות על הסף על ידי דברי הבעל שם טוב הקדוש, שכמובן שהוא יודע שאפילו עלה מושגח. תראה, מחלוקת רמב״ם רלב"ג היא מחלוקת מהותית, לא ניתנת ליישוב לעניות דעתי. אני לא רואה איך עניין, איך שיטת המהר"ל תפתור את זה. הבעל שם טוב בוודאי שחולק גם על הרמב״ם וגם על הרלב"ג. פשוט. טוב, איפה היינו? כי אש, פסוק כ"ב. כי אש קדחה באפי ותיקד עד שאול תחתית. ותאכל ארץ ביבולה, ותלהה את מוסדי הרים. אספי עלי מוראות, חיצה יחל לבם. כל הדברים האלה הם תיאורים של הכעס האלוהי. מזה רעב, ולחומי רשף, וכתב מרירי, ושן בהמות אשלח בם, עם חמת זוחלי עפר. מחוץ תשקל חרב, ומחדרים אימה. גם בחור, גם בתולה, יונק עם איש סיבה. כולם הולכים, כן? זקנים, נשים, ילדים, כולם. עכשיו, יש בכל זאת ביטוי כאן שצריך בירור, מחוץ תשקל חרב. מה זה חוץ באופן מוחלט? כשאומרים חוץ, חוץ לעולם הזה, זה אפשרי. כשמדובר בהיסטוריה, נצמצם קצת יותר. ביהדות חוץ זה? לפי מתן תורה, לא. זה מדובר פה על עתיד. זה לא יכול להיות. זה חוץ לארץ. נכון? הנותן מטר על פני ארץ ושולח מים על פני חוצות. שכל הארצות יונקות מהשפע שבא לארץ ישראל. נכון? הנותן מטר על פני ארץ, זה ארץ ישראל, ושולח מים על פני חוצות, שזה אומות העולם, שזה חוץ לארץ. אז מה זה מחוץ תשקל חרב? חוץ לארץ.
בחוץ לארץ תשקל חרב. ומחדרים, מה יהיה כאן? אז מה זה חדרים לפי זה? זה ארץ ישראל. מה יהיה בארץ ישראל? רק אימה. מה זה משנה? אותו דבר. מחוץ, כי יש לך, הוא מחדרים, אז מה תעשה? עכשיו, מחדרים, אימה. זאת אומרת, בתוך ארץ ישראל לא תהיה שואה, אבל יהיה פחד שהיא תגיע לארץ ישראל. נכון? כמו שהיה, למשל, בזמן שכוחות הציר בפיקודו של רומל, אפריקה קורפס, הגיעו עד, עד, עד אל אלמיין, שבמצרים. וחשבו שאוטוטו הם כובשים את ארץ ישראל. ואז התכוננו פה בארץ לשואה ממש. כן? ומחדרים, אימה. אבל בסוף ניצלו, נכון? מה קרה? המקובלים התפללו, מה עוד קרה? בפועל? לא, הבריטים לא היה להם כוח, מה קרה? רומל עצר. ולא יודעים למה. באותו יום שעשו את התפילה, שבכל קברי הקדושים בארץ התפללו באותו יום, באותו יום רומל עצר. רק אחרי עשרות שנים מתברר למה הוא עצר. שתו מים מצינור, הצבא שלו שתה מים מצינור, שכנראה היה מזוהם, לכולם היו קלקולי קיבה, דיזנטריה. וככה נעצר העניין. בסדר? אז מה שכתוב כאן, מחוץ תשקל חרב, מחדרים, אימה. פשוט מאוד. אגב, גם בערב מלחמת ששת הימים, היו כמה שבועות של אימה, ואפילו הכינו את גן סקר בשביל קבורה המונית. כן, חשבו שיהיו פה מאות אלפים של הרוגים, ובסוף רק מחדרים, אימה. מסעות הצלב הגיעו לכאן. זה נכון. נכון. זה נכון. כן. אז זה לא תמיד נכון. אז יש יוצא מן הכלל. כן. אמרתי, אפיהם השביטה מאנוש זכרם. כלומר, זה יכול להגיע עד כדי השמדה טוטלית. כלומר, אין מסו פנים. לכאורה, ההתנהגות של עם ישראל היא כזאת, שלא ראוי להשאיר אותנו על פני ההיסטוריה. לולא, כעס אויב הגור. מה? אפיהם אשאיר אותם בפאה. כלומר, אני, או שאני אכלה אותם עד הפאה. אפיהם מלשון פאה. לולא, כעס אויב אגור, פן ינקרו צרמו, פן יאמרו ידינו רמה, ולא השם פעל כל זאת, כי גוי עובד עצות המה ואין בהם תבונה. זאת אומרת, למה הקדוש ברוך הוא כן בסוף לא משמיד אותנו? כי האינטרסים שלו קשורים בנו. אם אנחנו הולכים לאיבוד, אז גם כל התוכניות שלו בהיסטוריה הולכות לאיבוד, ולכן אין לו ברירה אלא להשאיר אותנו בחיים. אם כעס זה צער, הצער שלי מהאויב, מה? כן, כן. פשוט, לולא כעס אויב אגור, אני חושש, אלמלא שאני חושש מן הצער שהאויב יכול לגרום לי. איזה צער הוא יגרום לי? שיאמרו, ידינו רמה ולא השם פעל כל זאת. בסדר? השאלה היא, איך להבין את המילה אגור? מלשון פחד, נכון? מגור. מגור זה לפחד. עכשיו, הביטוי הזה הוא חריף מאוד, ולכן המפרשים לא אהבו את הביטוי הזה. נכון? כי להגיד שהקדוש ברוך הוא מפחד, זה לא נשמע יפה. לכן, האונקלוס, אם תסתכלו, תרגם את זה אחרת. אילו לפון רוגזה דסנאה כניש. מה?
מה זאת אומרת, מה זה אומר? הנה, תרגם. אתה רוצה תרגום לתרגום? אילו לפון זה כמו לולי. רוגזה, כעס. דסנאה, אויב. כניש, כנוס. כלומר, אגור מלשון לאגור. האלף כחלק מן השורש. בסדר? כמו... לא, אז הוא אומר, אלמלא שהכעס של האויב כנוס בתוכו. זאת אומרת, הכעס זה לא הכעס שעצר שיש לקדוש ברוך הוא, אלא הכעס שיש לאויב בקרבו. בקרבו של האויב. מה? לא, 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 לא יושב. מה זה לא יושב? לא מונח, הסבר. המילה אגור יכולה להתפרש בשני אופנים. או שהאלף היא מאותיות איתן, או שהאלף היא שורשית. אם היא אותיות איתן, אז אגור מלשון להתיירה. וכלפי מעלה זה לא יפה. ולכן יש כאלה שהעדיפו, למרות שזה לא פשוט הכתוב, אבל מסיבות פדגוגיות, החליטו להגיד שאלף הוא שורשי. ואז מה יהיה פרוש המילה? אגור מלשון לאגור, לאסוף, לכנס. ואז כאילו שהכעס של האויב אגור בתוכו. משפט אחרון לבנתי. כאילו שהכעס של האויב הוא אגור, הוא כנוס בתוכו. בתוך האויב. בתוך האויב. ואז מה? ואז פתרת את הקדוש ברוך הוא מלומר שהוא מתיירא. זה הכל. תסתכל עכשיו שוב באונקלוס, אילו לפון רוגזה דסענה כניש. הבנת? לא. מה לא הבנת? אני לא יכול להסביר את זה, אם אני לא יכול להסביר את זה, כנראה שלא הבנת. תסתכל ברש"י. לולי כעס אויב אגור, אם לא שכעס אויב, כנוס עליהם להשחיתם. כן, בוא נראה את המשך רש"י. ואם יוכל להם להשחיתם, יתלה הגדולה בו, ולא ולא יתלה הגדולה בו. וזהו שנאמר, פן ינקרו צערים, או ינקרו הדבר, לתלות גבורתו בעבודת כוכבים, שאין הגדולה שלו. פן יאמרו ידינו רמה, ולא השם בעל כל זאת. חיים, דברים איתך. אני מנסה להסתכל, אבל לא... אתה הבנת מה שאנחנו אומרים? לא. אתה יודע באיזה פסוק אנחנו נמצאים? כן. לולי, קודם כל פסוק כ"ו ברור או לא? או, שואלים לך שאלה. פסוק כ"ו. כן, פסוק כ"ו, זה הפסוק שלפני כ"ז. אמרתי, אף אהם השביתה מאנוש זכרם. הפסוק הזה ברור או לא? כן או לא? מה? פחות או יותר. פחות או יותר. מה לא ברור בו? אף אהם השביתה. לא, אז לא ברור לך מה לא ברור? טוב, המילה אמרתי, האם המילה הזאת ברורה? כן. כן, מה פירושה? שאני אמרתי. לא נכון. אמרתי פירושו, תכננתי. כן? כמו, ואמרת אוכלה בשר, ואמרת אשימה עליי מלך. כן? כי אמר השם להשמיד אתכם. מה זה? הלאורגני אתה אומר. הפירוש אומר? מתכנן, נכון? אמרתי אפם, תכננתי לבטל אותם לגמרי, להשמיד אותם לגמרי, נכון? מלשון כן. אחרון אף במקרה הזה. אפיהם, לא, אפיהם מלשון פאה. בסדר? זאת אומרת, לבטל אותם עד הפאה, לגמור אותם. אשביתה מאנוש זכרם. האם המילים האלה ברורות? כן או לא? מאנוש, מבני אדם. לחלות אותם לגמרי. כן? הקדוש ברוך הוא אומר, אני תכננתי לחלות אותם לגמרי. האם עד כאן הפסוק ברור? כן. יפה. עכשיו, הקדוש ברוך הוא אומר, מדוע אני לא עושה את זה? זאת אומרת, זאת התוכנית. זאת התוכנית העקרונית. אבל למה אני לא עושה את זה? לולא כעס אויב אגור, כי אני מתיירא ממה שהאויב יכעיס אותי. איזה אויב? מי זה האויב? הגויים, יפה. הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא אעשה את זה, כי אני מתיירא שמה הגויים יגידו, כן? פן ינקרו צערים, או יתנקרו למה שאני עושה,
פן יאמרו ידנו רמה ולא השם פעל כל זאת. כלומר, ברגע שעם ישראל חלילה יושמד, אז דת אלוהים בעולם תיפסק. עד כאן ברור? אהו, האם ברור? כעס סגור זה שמה? זה מבחינת הכעס סגור אצל הקדוש ברוך הוא אצל הגויים? אז השאלה מהפירוש המילה אגור. כלומר, הפסוק הזה הוא הסבר מדוע הקדוש ברוך הוא איננו מבצע את כוונתו להשמיד את ישראל. מדוע הוא לא מבצע את זה? כי הוא לא רוצה שהגויים יתרברבו ויאמרו לא השם פעל כל זאת. עד כאן ברור? זה ברור? עכשיו השאלה היא איך להכניס את זה למילים, זה הכל. אז הסברנו איך הפשט של המילים ומה שהמפרשים עשו מזה, זה הכל. פשט הכתוב, לולי כעס אויב אגור. הקדוש ברוך הוא מדבר ואומר שהוא מתיירא שמה הגויים יגידו כך וכך. נכון? עד כאן ברור? זה המילה אגור. מלשון אות שמורה על העתיד. גור, מלשון לפחד. אגור. עד כאן ברור? כן. עכשיו, זה הפירוש הראשון. חיים, אתה איתנו? בסדר. המילה אגור היא עוררה קושי תיאולוגי. איך אפשר להגיד שהקדוש ברוך הוא מפחד ממשהו? זה לא יפה להגיד את זה, נכון? לכן יש מילה מפרשים, אונקלוס, רשי, שהעדיפו מסיבות פדגוגיות להסביר שהמילה אגור זה מלשון כנוס, שהאלף היא חלק מן השורש, מלשון לאגור. לולי כעס אויב אגור, כאילו שהכעס של האויב כנוס בתוך האויב להשחית את ישראל, פן ינקרו צרמו, פן יאמרו ידינו רמה ולא שם נפל כל זאת. עכשיו זה ברור חיים. כן, אבל עכשיו יש קושי תיאולוגי אחר. סירה, האם זה ברור? זה ברור. יפה. למה עד עכשיו זה לא היה ברור? זה אני לא הבנתי. כי הרב הסביר את זה מהר מדי. טוב, עכשיו יש קושי תיאולוגי חדש, והוא. באמת מופיע על הקדוש ברוך הוא מאמרו הגויים? יפה. אתה שואל, האם לקדוש ברוך הוא אכפת מה יאמרו הגויים? התשובה היא שזה הדבר היחיד שאכפת לו. אתה רואה שכל פעם שמשה רבנו מתווכח עם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה לשבור את הכלים, לשרוף את המועדון, אומר משה רבנו, מה יאמרו הגויים? בסדר, אתה צודק. נכון? כל פעם זה עובד ככה. למה יאמרו מצרים? מה? כן, גדיע שם עשותים אלה, ופן יאמרו העם אשר אתה מביא אותם שם, מבלתי יכולת השם, וכו', כל הדברים האלה. נכון? אז רואים שהדבר היחיד שמפריע לקדוש ברוך הוא, כמו הקלף המנצח, זה מה יאמרו הגויים. נכון? כנראה. אמרו? מה אמרו? האחרונה בשואה. כן, אמרו. כמה פעמים קרה? בגלל חורבן הבית גם. אמרו הגויים בפועל שהקדוש ברוך הוא עזב אותנו. נכון? ועל זה הנביא יחזקאל אומר שהקדוש ברוך הוא משום כך מחזיר אותנו לארץ כדי להפסיק את זה. כן, מה אתה אומר? שהוא אומר כאילו, אני לא אשמיד את ישראל כדי שהגויים לא יגידו משהו. נכון. ובזה מפחות תולד מוכר. כן. אנחנו נשוקו לך, אתה עושה מסדר. את אומרת, יש פה בעיה. איך הקדוש ברוך הוא עושה דברים בגלל שהוא לא רוצה שהגויים יגידו כך וכך, אז מה, וכי יש משהו שמכריח אותו? עד כאן שאלתך. הרי הוא כל יכול, אז למה, אז איך הוא פתאום יש משהו שמכריח אותו? עד כאן שאלתך? הבנתי אותך נכון? יפה. תשובה, נכון, הקדוש ברוך הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, אבל הוא לא רוצה לעשות מה שהוא רוצה. כן. איך בנים בלואל אמורים להבין מהכעס של הגויים כי יש אל? תודה. לא, הם לא אמורים. איך הם כן יבינו? זה אנחנו נראה בעלייה הבאה. תרגום יונתן. אילולפון רוגזה דסענה דחיל. דילמה. בסדר? אז זה פירוש אחר. תרגום ירושלמי. טוב. אז איפה היינו? אז לכן יש פה איזה מין קלף מנצח. הקדוש ברוך הוא תמיד מציל את ישראל, בגלל שיש אינטרסים יותר גדולים מהאינטרסים של מערכת השכר והעונש, מה שנקרא הנהגת המשפט, ולכן הקדוש ברוך הוא מציל את ישראל. כי גוי עובד עצות המה, ואין בהם תבונה. כי הם לא מסוגלים להבין. עכשיו, מי זה ההם? מי זה הגוי הזה שאין בו תבונה? מי זה? אנחנו, אתה אומר? מה האפשרות האחרת? קודם כל, מה זה התבונה? רגע, אני שואל מי זה הגוי? האויב. להבין שהשם פעל כל זאת. נכון?
כי הוא אומר, פן יאמרו ידינו רמה ולא השם פעל כל זאת, היגו יבואת יצאתם, אבל אין בהם תאונה. אז הוא גוי הזה זה עם ישראל. כי רק עם ישראל לא יכול להבין את הדבר הזה, כי הגויים לא מצפים מהם. עד רבה, הוא מצפה מהגויים. הרי למה הוא שומר את ישראל? כדי שהם לא יאמרו, פן יאמרו, כדי שהם לא יאמרו ידינו רמה. כן? זה נשמע שזה כמו סיבה חיצונית. בגלל הגויים ישראל קיימים, כמו שהיה הגויים. כן, כן. אבל האמת היא שזו מחלוקת רבי יהודה ורבי נחמיה על הפסוקים האלה. מהפסוק הזה ואילך יש מחלוקת רבי יהודה ורבי נחמיה האם זה נאמר על ישראל או על אומות העולם. כל מי שלמד רשי על פרשת האזינו יודע את זה. הרב, אבל זה תלוי בניקוד, עניין הגימל דגושה לעניין יראה ורפויה, וגם לפי טעמי המקרא, לפי כל הראיות הלא אפשר רק לפרש בחינת התכנסות, אז איך כבודו מפרש מבחינת פחד? סליחה אדוני היקר, זה לא נכון. הגימל צריכה להיות רפויה ולא דרושה, בין לפי הפירוש האחד ובין לפי הפירוש השני. טוב, עד כאן להיום. שלום.